מה שלא יהיה, תמיד אני אקח לך יותר מחמש דקות, לא של 200, שחרר 200. אוקיי, מי שמתיישב שיעשה את זה בשקט. בשיעור שעבר, בסופו פתרנו את השדה של טבעת הגולה על הציר. טבעת, פריחת טבעתי על הציר. אני רוצה עכשיו לבדוק את השדה של פריחה, לא טבעתי ולא על הציר, אבל תחת ההנחה שאני רחוק ממנה. עוד פעם. אני עכשיו רוצה לפתור את השדה של פריחת זרם, לא עגולה, לא טבעת, וגם לא על הציר, מה שאומר שזה יכלול טבעת לא על הציר, אבל בתנאי שהנקודה מספיק רחוקה מהטבעת. זאת אומרת שאני נמצא במרחק גדול יותר מהממדים של הטבעת. זאת המטרה עכשיו של ה-20 דקות הקרובות. לסיים את הבעיה. הנה הפריחה, לא טבעתית. מי שנכנס עכשיו שיעשה את זה בשקט בבקשה. הנה הפריחה הלא עגולה. הדבר היחידי שהגבלתי אותה, וניתן על זה הערה בסוף אם אני לא אשכח, זה שהיא על משטח. זאת אומרת, זה לא פריחה שעושה משהו כזה נניח, ונסגרת על עצמה. אלא היא עדיין מוגדרת על ידי איזשהו משטח. המשטח שיושבת עליו נקרא לו XY. אז הנה הקורדינטה שלנו. זה יהיה Y. זה יהיה X. והכיוון הזה יהיה Z. והכריכה יושבת במישור XY, כששמתי אותה באזור הראשית, אוקיי? היא לא חייבת אפילו, מאחר בין הצורה אי אפשר להגדיר כמה רחוק או כמה קרוב גדול, היא באזור הראשית. אני עכשיו יכול לקחת כל נקודה R ולשאול עליה, אבל מאחר ובסיבוב סביב ציר זה הוא לגמרי שרירותי, כי הטבעת היא שרירותית, אז בלי הגבלת הכלליות, אני אבחר שהנקודה R נמצאת במישור ZY. הנה הנקודה שאני שואל עליה, R וקטור, אבל בלי הגבלת הכלליות, בגלל שהטבעת היא כרצוני, ואני אדאג בסוף שהפתרונות שלי לא יפלו את X ו-Y. בלי הגבלת הכלליות, אני לוקח את הנקודה R להיות במישור YZ. הזווית בין ציר Z ל-R תקבל תטא, כרגיל, יש לנו כאן זרם, נגדיר את הכיוון שלו כך, שזה במישור XY ויהיה נגד כיוון השעון, זה הזרם I על הגולה, ואנחנו מוכנים לצאת לדרך. הדבר הראשון שאני אגיד לכם זה אני לא אשתמש בביוס סבר, אלא אני אשתמש ומה שקראתי לו בשיעור שעבר, ביוס סבר של הפוטנציאל הוקטורי. אז אני אכתוב אותו. זאת אומרת, זה מה שקדם לביוס סבר. את ביוס סבר קיבלנו ממנו. הפוטנציאל הוקטורי בנקודה הזאת, בנקודה R, הוא יהיה שווה ל-μ0 חלקי 4 פאי, I גם יצא לנו החוצה כי הוא היה קבוע על כל הלולה, וכאן קיבלנו אינטגרל על הלולה הסגורה של dl וקטור חלקי r מינוס r טאג ו-l טאג גם גודל. זאת אומרת שהקורדינטות שלנו על הלולה הן הקורדינטות הטאג, אנחנו מסכמים את כל התרומות ל-a ומקווים לטוב. נגדיר גם נקודה, ניקח עכשיו נקודה על הטבעת, יש לה איזשהו רדיוס שמתאר אותה, נקרא לו, זה יהיה R-TAG שלנו. זה אותו R-TAG, שעליו אנחנו, על הקורדינטה הזאת אנחנו מסכמים. ולכל R-TAG מוגדר BL, שהוא בכיוון המשיק ללולה באותה נקודה. עכשיו, לפני שנתחיל לפתור את זה, או לקרב את זה כמובן, אני רוצה לכתוב לכם את R מינוס R טאג ולעשות עליו את הסיבובים. R מינוס R טאג גודל. למה זה שווה? זה שווה להפרש בין ה-X של הנקודה הזאת וזאת בריבוע, וההפרש בין ה-Y וה-Y של הנקודה הזאת בריבוע, וההפרש של ה-Z וה-Z של
נקודה הזאת בריבוע, שורש, נכון? פיתגורס. אז זה שווה שורש. מאחר וה-Z של הטאג הוא 0, כי עלולה לשבת ב-X, Y, אז זה יהיה רק Z בריבוע. Y יש לי גם גלול, Y יש לי גם Y מינוס Y טאג בריבוע. ו-X, מאחר ולקחתי בלי הגבלת הכלליות את הנקודה R להיות במישור YZ, אז ה-X שלה הוא 0, אז יש לי רק את X טאג. גלול, X טאג בריבוע, נגלול את השורש. זה המרחק, שזה מודם לזה. לא חכה. אלה אם כזה בעיה בהבנה הגיאומטרית של הציור הזה. כן. טוב. האם הכריכה במישור XY? אמרתי את זה שלוש פעמים. באמת. אמרתי שזה ההגבלה היחידה, אמרתי, זאת ההגבלה היחידה שאני עושה עכשיו, ואם אני אזכור אני אתן לזה הערה בסוף, ככה אמרתי. זה ההגבלה היחידה שיש כאן באמת. זה שהכריכה היא במישור XY. וזה שאני רוצה ש-R יהיה גדול גדול מכל גודל X טאג Y טאג. זה גם אמרתי בהתחלה. R יהיה גדול גדול מכל X טאג ו-Y טאג רלוונטיים. טוב, פותח את הסוגריים, מקבל שווה לשורש של Z בריבוע ועוד Y בריבוע, פחות שני Y Y טאג ועוד Y טאג בריבוע ועוד X טאג בריבוע. רץ', בסדר. עכשיו כמובן, בגלל הקירוב, אז יש לי כאן איברים מסדר גודל של R בריבוע. Z בריבוע ו-Y בריבוע הם מסדר גודל של R בריבוע. הם הדומיננטים. הסדר הבא זה האיבר הזה שמערב לי Y ו-Y טאג. הסדר אחריו זה כבר Y טאג בריבוע ו-X טאג בריבוע הם קטנים קטנים מ-Y טאג. אז אותם אני מזניח בשלב הזה. את האיברים האלה אני מזניח בשלב הזה. נשאר עם Z בריבוע ועוד Y בריבוע, מאחר ו-X הוא 0, אז מה זה Y בריבוע ועוד Z בריבוע? R בריבוע. אז זה שווה לשורש, R בריבוע מינוס שני Y טאג. אני מוציא R אחד מחוץ לשורש, אני מקבל R שורש 1 פחות שני Y Y טאג חלקי R בריבוע, סתם מצאתי אותו מהשורש, ועכשיו בתוך השורש יש לי 1 פחות מספר שהוא קטן קטן מאחד, נכון? Y זה סדר גודל של R, אבל Y טאג עם עוד R1 ייתן מספר שהוא קטן קטן מאחד. אז המספר הזה הוא קטן קטן מאחד, ופה אני עושה קירוב. זה יהיה שווה. עכשיו אני מציין את כל המקומות שבהם אני עושה קירובים, אוקיי? למעשה זה הראשון שבו אני אזכור חשוב, ויהיה עוד אחד, ובסוף אני אגיד לכם למה ציירתי את זה. אז זה בשביל השורש, זה פשוט, אם אתם זוכרים כבר, לזרוק את השתיים שיש לי שם, זה יהיה R, 1 פחות Y, Y טאג חלקי R בריבוע. זה יהיה הקירוב. אני אפתח את הסוגריים לשווה ל-R פחות Y טאג Y חלקי R. ומה זה y חלקי r? הנה, y חלקי r, או y חלקי r, סיוסטר, זה שווה ל-r מינוס y טאג, סיוסטר. אוקיי, עכשיו אני מוכן להציב בתוך מה שקראתי לו חוק ביר סבר של הפוטנציאל הרקטורי. רק, שנייה, אני חוזר ללא חוק, אם אני רוצה לכתוב משהו. אני רוצה לכתוב מה זה DL, DL טאג. DL טאג, הרי L הוא וקטור, במישור XY. יש לו, L הוא אחיד בכיוון Z. ולכן, כשיהיה לו אחיד בכיוון Z, הטענה שלי תהיה שהתאומה שם היא אפס. אבל, על זה אני פשוט יכול לכתוב בתור DX, בכיוון X, ועוד DY בכיוון Y, נכון? זה המשמעות של DL.
על כל אלמנט, כמה אני התקדמתי ב-X בכיוון X, וכמה התקדמתי ב-Y בכיוון Y. ועכשיו אני אכתוב את האינטגרליה. A ב-R שווה מיו אפס, I חלקי R ב-Pi, אינטגרל על התפילה הסגורה של dx tag בכיוון x, אני שכחתי את הטאגים שאני אומר לכם, ו-dx tag ו-dy tag. dx tag, אני כותב את זה שוב, ו-dy tag בכיוון y, חלקי r מינוס y tag, סינוס תטא. עכשיו אני שם לב לעובדה הבאה, שאני אשתמש בה אפילו עוד דקה עוד פעם. יש לי כאן שני אינטגרלים, נכון? אינטגרל אחד, dx, חלקי זה, וזה ייתן לי את התאומה בכיוון x, ואינטגרל אחד, dy. האינטגרל dy, שימו לב מה קורה לו. אני הולך לאורך הטבעת, אולי אני אעזור לציור שנייה. אני הולך לאורך הטבעת, נגיד הגעתי לנקודה הזאת. יש איזשהו dy בכיוון הזה שתורם, כמה הוא תורם? 1 חלקי r מינוס y tag סינוס תטא. סינוס תטא הוא כאן קבוע, הוא לא משתנה כשאני רץ לאורך המסילה. לאותו y tag, ואני אעשה בפרספקטיבה למצוא את המקביל שלו, יהיה עוד y tag מצד שני, לא, מה עשיתי? לא, לאותו... כן, לאותו y tag, יהיה y tag מצד שני, שבו ערך ה-y tag יהיה אותו ערך, אבל הכיוון של y יהיה הכיוון ההפוך. למעשה, לכל תרומה שאני אקבל בהלוך, תהיה לי תרומה בחזור עם אותו ערך y tag, רק הפוכה בכיוון. וכל התרומות האלה יעפסו אחרי זה. הטענה היא שהאינטגרל בכיוון y הוא מתאפס, הוא לא מוזנח ומתאפס, הוא ממש אפס, כמו שהוא כתוב. לכל תרומה בכיוון הזה, כשאני אנוע, תהיה לי גם תרומה. עכשיו אני, הרי ה-x לא משנה לי. לא כי אנחנו רחוקים. לא. רק כי אנחנו רחוקים וזה אומר שאני יכול לכתוב ככה את r הנוסף. זאת הסיבה. וכאן זה נכנס שאנחנו רחוקים. שהאיבר המוביל, כשאנחנו רחוקים, תלוי ב-y ולא ב-x. לשתי הנקודות האלה יש x שונה. אם היינו קרובים, אז כאן היה לנו משהו שגם תלוי ב-x tag, ואז היה להם x שונה, לא, הם לא בהכרח היו אותו x, ואז התרומות שלהם היו שונות, הם לא היו מהקפות אחת את השנייה. אז זה שאנחנו רחוקים מתבטא בזה שקרבנו את המרחק מ-r ל-r tag על ידי ביטוי שתלוי רק ב-y tag. זה האיבר מוביל. כמובן שקרבנו לפני רגע זרקנו x tag בריבוע על השורש. סינוס תטא, אתה אומר שהוא קבוע, אם הרצועה... סינוס תטא, כן, הוא קבוע. סינוס תטא מגדיר את הנקודה R גדול, ואני עכשיו הולך ומסכן את כל הנקודות מסביב, אבל תטא לא משתנה. תטא מוגדר כזווית בין Z ו-R. הוא לא משתנה. כל הדברים האלה הם תוצאה של זה שזרקנו כאן דברים אחרים. אוקיי, אז נשאר לי רק האינטגרל בכיוון X, ואני אעשה עכשיו את התיאור השני. אתם יודעים מה? אני אעשה עוד שלב, יהיה עוד שלב. אז יהיה לי ככה. מיו אפס, I, בכיוון X, אפשר שקט? R בפאי, אני אוציף R, שהוא גם קבוע, על המסלול החוצה, אקבל את האינטגרל הסגור, D, X, tab, חלקי, 1 פחות, Y, tab, חלקי R, סינוס תטא. עכשיו שוב, y tag חלקי r, קטן קטן לאחד, אני אעשה את הפעם השנייה של הפירוק, אמרתי לכם להיות פירוק, כאילו, אני מקרב את ה-1 חלקי 1 פחות ל-1 ועוד. זה עוד אחד מכללי האצבע שיש לנו, זאת אומרת, דברים שאנחנו זוכרים בעל פה. 4, 5, 4. אז יש לנו אינטגרל במסלול של 1 ועוד y tag
חלקי-אב, סינוס תטא, דיקוס תטא. עכשיו שימו לב, יש לי פה שוב שני אינטגרלים, זה סכום של שני אינטגרלים. באחד האינטגרלים יש לי אינטגרל dx tag. אבל שוב, הגודל הזה, לשני dx tagים, לכל dx tag שתרצו, יהיה dx tag מצד שני של הלולה שיאפס אותו. אבל, עכשיו, במקרה הזה, אבל זה דרך מסובכת לבוא ולשאול מה המשמעות של האינטגרל. האינטגרל dx tag אומר, כמה התרחקתי מנקודת ההתחלה לנקודת הסוף, בקומבינת ה-x. זה מה שהוא אומר, נכון? לעשות אינטגרל על dx tag על מסלול, ולשאול מה המרחק מנקודת ההתחלה לנקודת הסוף. בכריכה סגורה, מה המרחק מנקודת ההתחלה לנקודת הסוף? אפס. לכל קטע שבו יש לי dx tag חיובי, יהיה לי כבר דרך חזרה dx tag שלילי, שיבטל אותו. לכן גם התרומה של זה לאינטגרל היא אפס. לא בטירוף, היא אפס ממש. אוקיי. יש לי פה R, יש לי פה סינוס תטא, הם שניהם שוב קבועים של האינטגרציה, הם קבועים דרך האינטגרציה. אפשר להוציא אותם גם החוצה. יש לי כך, מיו אפס, I, סינוס תטא, חלקי, 4, פאי, R עכשיו בריבוע, כי הוא צריך להיות R, אינטגרל למסילה סגורה של Y tag, dx tag. מי יגיד לי בהצבעה מה זה אינטגרל הנפילה הסגורה של y dx? שני, אומר אומרי. זה או שטח או חצי מהשטח. זה חצי מהשטח שאתה תלה מצד לצד, ואז כשאתה סוגר את הצד השני, אתה מקבל את החצי השני של השטח, בסימן מינוס מינוס, כי אתה נע בחזרה. בקיצור זה השטח. נכון. זה פשוט, השטח שמתחת לעקומה הוא y של x. שמתארת את המסילה. אז יש לי חצי, חלק, זה לא חצי, זה לא סימטרי. חלק בהלוך וחלק בחזור, סך הכל אני מקבל את כל השטח. הדבר הזה זה שטח העקומה. וזאת עוד סיבה נועם, איפה הוא? הוא יצא? זאת עוד סיבה שרציתי שהיא תהיה מישורית, כדי שהשטח שלו יוגדר טוב. בואו נסיים כאן עכשיו, שיש לה שטח, שבזור A, ולא רק שבדול יש לו וקטור בכיוון מעלה, כמו שאנחנו מגיעים עם וקטור שלך. הדבר הזה הוא A. אז יש לי פה שווה ל... לבריאות, מי הוא 0? A, I, סינוס תטא, חלקי, 4, 2, 4 ריבוע. טוב. עכשיו שימו לב שמה שאמרתי בהתחלה, שלקחתי נקודה במישור YZ, רציתי שזה יהיה בלי הגבלת הכלליות, ובאמת שטח כשמסובבים אותו, הוא עדיין אותו שטח, נכון? אז התוצאה עכשיו לא תלויה בבחירה הזוויתית שלי. אמנם ללולאה יש איזושהי צורה, אבל הסדר הראשון, זה המקום להגיד את זה, הסדר הראשון של ההשפעה על השדה המגנטית, עכשיו זה הפוטנציאל הוקטורי המגנטית, הסדר הראשון משפיע דרך השטח, והשטח באמת זה משהו שיש לו סימטריה של סיבוב. מסובבים זה עדיין אותו שטח, שטח לא משתנה כשהם מסובבים אותו. עכשיו בואו נגיד משהו על העניין הזה של סדר ראשון. יהיו לנו כאן הסדרים יותר גבוהים, ועוד מעט אנחנו יכולים לראות את השם של הסדרים הגבוהים. הסדרים הגבוהים האלה, איך לקבל אותם? שתי נקודות שהצבעתי, שבהם עשינו קירוב, ניקח פשוט עוד סדר, או עוד שני סדרים, וככה נקבל גם איברים שילכו שיהיו יותר קטנים. מה זה אומר יותר קטנים? הם יהיו בתלות של F כ-4 ריבוע, הם ילכו עם חזקות יותר גבוהות. כן? הרי A חלקי 4 ריבוע זה הפרמטר הקטן שלנו כאן. A זה נותן פחות או יותר את היחידות של X tag ו-Y tag בריבוע, זה חלקי 4 ריבוע, זה המספר הקטן שפיתחנו אותו. עכשיו, לפני השאלות רגע, אני רוצה להגדיר וקטור שאני אקרא לו הוקטור n קטן. והוקטור הזה פשוט יוגדר הזרם בלולה כפול וקטור השטח. בגלל זה הורדתי את הלוח והוספתי שם את וקטור השטח שלה. הזרם בלולה כפול וקטור השטח אני אקרא לו הוקטור n. ואז אני יכול לכתוב את זה כך. זה שווה ל-u0 n סינוס תטא
הכיוון איפה שהוא כאן התחלתי לפספס, כאן היה X כיוון, אז צריך להפיק את זה, כיוון X, כיוון X, כיוון X, חלקי 4, 5, 4 ריבוע, ועכשיו, אני ממשיך פה, ומקבל שהפוטנציאל הוקטורי בנקודה, את M סינוס תטא, אני רואה שסינוס תטא זה הזווית בין M ו-R, נכון? אז אני יכול לכתוב את זה בתור M קרוס הכיוון R, ולקבל את הכיוון X, נכון? אז יהיה לי מיו אפס, חלקי 4 פאי, M וקטור קרוס כיוון R, חלקי 4 ריבוע. לא גמרתי, אני יוצא רגע גם בשביל לשמוע את השאלות. שאלה, תחת. למה את מה שעשית עם ה-DX, שאתה כאילו מתעלם לאחד, או שאתה רואה את הקורסים, ואתה אי אפשר לעשות מוכן. וואי, הוא מתאפס מלכתחילה, הוא פשוט אפס. למה? כי אני יכול לשכנע אותך, או אני מנסה לשכנע אותך, שלכל קטע של תרומה של Y, בגלל שאני הולך הלוך וחזור, תהיה גם קטע בתרומה במינוס Y, אבל מה שחשוב זה לא רק שלכל קטע על Y יש מינוס Y, התרומה שלהם זהה. למה? כי הם לא תלויים ב-X. נכון מה תלויים? כי הם לא תלויים ב-X. מאחר והם תלויים רק ב-Y, אז אני, Y מסוים, אעבור כל Y, כל Y טאג, אני אעבור פעמיים. פעם שאני אתרחק ופעם שאני אחזור. ואז, שתי התרומות, מאחר והן לא תלויות ב-X, שהוא ההבדל בין שני הנקודות האלה, יהיו אותה תרומה, תהיה אותה תרומה. זה לא משנה שזה מחנה, אבל Y. כן, זה לא משנה שזה מחנה, מאחר ושאר הפונקציה תלוי רק ב-Y טאג, ולא ב-X. אם הוא היה תלוי ב-X גם, אז זה לא היה נכון. וכשמישהו שאל אותי על זה, זה בגלל שאנחנו חוקים. זה אותו דבר, בגלל שאנחנו חוקים הוא לא תלוי ב-X. כי התלות ב-X היא מסתדר יותר נמוך. הזרם בכיוון X לא יתאפס, כי עכשיו לכל X שאני הולך וחוזר, אני ב-Y שונים, לא בהכרח באותו Y. מה? אני לא שומע. Y שונה ביחס ל-Y, בכל נקודה יש לה ערך X וערך Y. נכון, X-Tag ו-Y-Tag. בכל נקודה על הטבעת, על הלולה, לא טבעת. יש ערך X-Tag וערך Y-Tag, והם שונים מנקודה לנקודה. אבל כשהפונקציה תלויה רק ב-Y, אז התלות ב-X, כשאני הולך בכיוון X1, סליחה, בכיוון Y, כשהולך בכיוון Y1, יש נקודה נגדית עם סימן הפוך ב-DY, אבל שיש להם את אותו ערך Y, אז התרומות שלהם יאפסו אחת את השנייה. ב-X אין לי את זה, כי אמנם יש לי לכל X, לכל DX יש DX סובר, אבל הם יהיו בכיווני Y שירותיים, והפונקציה תלויה ב-Y, לכן הם לא בהכרח יאפסו אחת את השנייה. עוד שאלה עד כאן? אוקיי. אז עכשיו אנחנו ערוכים למשהו שאני חושב שהוא די מרשים. יש לנו את הוקטור M, וחישבנו את הפוטנציאל הוקטורי. חישבנו את הפוטנציאל הוקטורי. אני רוצה את השדה המגנטי. אני אזכיר לכם, נשכחת, קודם כל אני אעתיק את זה שוב כאן, אני אכתוב. פוטנציאל הוקטורי שווה מיו אפס חלקי 4 פאי, יכול להיות שאני אשכח את הביטוי, את הגורם של היחידות כמה פעמים, תזכירו לי. M קרוס R חלקי 4 ריבוע. זה הפוטנציאל הוקטורי של לולת הזרם הקרייטל, השירותית הזאת, שאני נמצא מספיק רחוק ממנה. אני כותב לכם כאן את הפוטנציאל הסקלרי של השדה החשמלי, של דיפול חשמלי. למה? תכף נראה. אוקיי? P דוט R כיוון חלקי 4 ריבוע. מזכיר לכם את זה. זה היה האיבר הדיפול בפיתוח המולטיפולים של איזושהי ציטוט מטעה. עכשיו אני רוצה לכתוב את השדה החשמלי והשדה המגנטי ששניהם יוצרים, והפעם בחרתי לעשות את זה בקורדינטות כדוריות. זה לא הייתי חייב, זה פשוט זה. הם כתובים כבר בקורדינטות כדוריות, אז אני ממשיך בקורדינטות כדוריות. נתחיל, טוב, אנחנו זוכרים ש-B, ש...
שווה לקר של A, ו-E שווה למינוס הגרדיאנט של פי. יש גם את הטבלאות, אני פשוט אכתוב כל פעם את הנוסחה מהטבלה ואשתמש בה. נתחיל כאן מ-E. נכתוב את E בכיוון הרדיאלי. זה פשוט מינוס הנגזרת החלקית של פי לפי R. וזה שווה 2P, פשוט לגזור את זה, יוצא לי מינוס 2, המינוס לוקח את המינוס, ויש לי 2 בחוץ, 2P, קוסינוס. אוקיי. אם תטא יזווית, בואו נכתוב את זה שזה קטן. כי זה עוזר בקורדינציות וגם בכדוריות, בקורדינציות כדוריות זה יהיה K, P, קוסינוס תטא. חלקי ארבע זו. אוקיי? קוסינוס תטא זה הזווית בין ציר Z לכיוון של הדיפול, גם כאן, ופה זה הזווית בין כיוון R לכיוון M. אז פה בקורדינציות, זה כתוב לי בכלל, פה בקורדינציות כדוריות זה יהיה מיו 0 חלקי 4 פאי, והפעם יהיה לי M סינוס תטא חלקי 4 מיליון. אז גזרתי את זה לפי R, יצא לי מינוס 2, יש לי כאן את המינוס, זה רכיב R של השדה של דיפול חשמלי. עכשיו השדה של לולאה כשאנחנו מאוד רחוקים ממנה, רכיב R, שדה המגנטי. אני צריך לקחת את רכיב ה-R של הקרל. הוא יהיה תלוי ברכיבי תטא ורכיבי פי. סליחה, אני לא כתבתי כאן שוב את הכיוון. מה הכיוון? מה? X, נכון, אבל בקורדינטות כדוריות מה זה יהיה הכיוון הזה? זה הכיוון הזה שניצב בתטא ול-R, זה הכיוון פי. לא להתבדל בין פי כיוון לפי פוטנציאל, לפחות שזה יהיה כיוון אני אעשה לו גם. עוד פעם, תסתכלו כאן בציור למעלה, נעביר אותו לקורדינטות כדוריות. יש לי רדיוס, יש לי תטא, והשדה שהיה מקודם X זה השדה פנימה. השדה פנימה זה הכיוון שניצב בתטא ב-R, זה השדה פי. מה? כאן, תודה, נכון. גזרנו את זה? אפילו להעתיק אני אומר. עכשיו יש לי את זה בקורדינטות כדוריות ואני יכול לכתוב את הנגזרת. אז כמו שהתחלתי להגיד, בכיוון R, הקרל יגרור לנגזרות בכיוון תטא ופי, של הרכיבים תטא ופי, יש לי רק רכיב פי, אז אני כותב את החלק של הקרל, זה 1 חלקי R סינוס תטא, D לדי תטא, סינוס תטא, הרכיב פי, זה הקרל בקורדינטות, זה הרכיב מ-AP מתוך הקרל, שנותן לי בכיוון רדיאלי. אני מציב, נעשה ככה. הנה זה, גוזרים את זה פעם אחת לפי, סליחה, מכפילים בסינוס תטא, מקבלים סינוס בריבוע, ואז גוזרים פעם אחת לפי תטא, מקבלים שני סינוס קוסינוס, סינוס אחד מצטמצם, נשאר לי קוסינוס. אתם רוצים שאני אכתוב את השלב ביניים? אתם תעשו לבד, מי שלא מאמין שיבדוק, זה מקבלים שני M קוסינוס תטא חלקי R בשלישית. ממש פשוט. זה לגמרי נראה מאיפה זה בא, אבל בואו נמשיך. E בכיוון תטא. E בכיוון תטא, גרדיאנט בקורדינטות כדוריות, זה מינוס 1 חלקי R דפי לדי תטא. אז דפי לדי תטא נותן לי כאן מינוס סינוס, נכון? כן, נותן לי מינוס סינוס. כאן כבר כתבתי את המינוס הזה, את המינוס של המינוס קראת כבר כתבתי. בקיצור, שווה לפי סינוס תטא חלקי 4 שלישית. עוברים כאן B תטא, הוא יהיה תלוי בקר לפי האיברים של
AR ו-AP. שוב, AR אין לנו, אבל AP יש לנו, והתלות ב-AP תהיה שווה ל-1 חלקי R מינוס נגזרת חלקית לפי R של R כפול AP. שוב, נסתכל, הנה זה פה, אני מכפיל ב-R, אני מקבל כאן 1 חלקי R, גוזר לפי R, מקבל מינוס 1 בחוץ ב-R בריבוע למטה שוב, ואז מחלק ב-R מקבל 4 שלישית, והמינוס הוא לוקח את המינוס, הופך להיות, אני אמרתי לכם שאני אתחיל לשלוח את הקבועים, כי הם לא מופיעים את זה. כאן יש K, כאן יש K, כאן יש עוד מי הוא 0 חלקי R ב-Pi, וגם כאן יש את מי הוא 0 חלקי R ב-Pi, והשארית היא M קוסינוס תטא, סינוס תטא, חלקי R בריבוע. מי עשה את השפי קודם? תעשה את זה שוב. EP, אז אפשר כבר מסימטריה לדעת ש-EP כאן הוא 0, אבל EP גם הוא כולל נגזרת של הביטוי הזה לפי פי, ולכן הוא יהיה 0. כן, אין שום תלות שם. כן, תודה. תודה רבה. ביפי יכלול נגזרת לפי R, נגזרת של רכיב R ונגזרת של רכיב תטא. אין לא רכיב ב-R ולא רכיב בתטא, לכן גם הוא יהיה. מה קיבלנו? קיבלנו ש-M הזה הוא לא סתם וקטור M, יש לו שם, כמו שפי קטן הוא וקטור הדיפול החשמלי, N קטן יהיה וקטור דיפול מגנטי, זה השם שלו, ככה נקרא לו. עכשיו אנחנו יכולים לקרוא לו דיפול מגנטי. ועכשיו אנחנו מבינים למה נקרא לו דיפול מגנטי, כי השדות שהוא יוצר, לא כוחות, לא אפקטים, השדות שהוא יוצר, אם אנחנו מספיק רחוקים ממנו, או לחילופין, אם נגיד שהוא נקודתי, זאת אומרת שנשאיף את A ל-0 תוך כדי שמירה על המכפלה IA, נשמור על הערך שלו, נשאיף אותו שיהיה נקודתי קטן, השדות שנוצרים נראים בדיוק אותו דבר, ל-N ול-P. אותם שדות שנוצרו ל-P, ככה בדיוק הם נראים להם, בגבול. מה שמופיע כאן על שני הלוחות, הפיתוח הזה שנתן לנו את השדה המגנטי, עכשיו אנחנו יכולים לקרוא לו של דיפול מגנטי, זה המקבילה, זהו הפיתוח למולטיפולים, הפעם מגנטיים. היה לנו פיתוח למולטיפולים חשמליים, זה הפיתוח למולטיפולים מגנטיים. כדי לדעת איך נראה המולטיפול הבא, שיהיה הקוואדרופול, צריך ללכת לשתי הנקודות שבהן יש טילדה מעל השוויון, הקירובים, לקחת את האיבר מהסדר הבא, מן הסתם גם לא לזרוק למעלה את ה-X תג בריבוע, את ה-X תג בריבוע שזרקתי ואת ה-Y תג בריבוע, לשמור את כולם לעוד סדר ונקבל את האיבר הבא. נראה מהו הקוואדרופול המגנטי. פה פשוט זה יותר מסובך, לכן לא שמרתי אותו כמו ששמרתי אותו בשדה החשמלי. אבל עקרונית זה תרגיל, זה רק תרגיל, אין כאן שום דבר, אתם יכולים, אתם לגמרי במצב לכתוב אותו אם הוא יעניין אתכם נניח באיזושהי סיבה ש... פרויקט או ניסיון שתתקלו בו. אנחנו יודעים לגמרי לכתוב אותו. הפיתוח הזה הוא הפיתוח למולטיפולים מגנטיים. זה שהשדות כל כך גדולים, אפילו... טוב, כבר... אלון, אסף לי ש... אבל... לא, אני לגמרי מסכים עם זה, אבל... זה צריך להיות פיש בריבוע. וזה מפתיע, אפילו אני אראה לכם בעוד רמה, שהם נראים אותו דבר. למה? כי אם היינו מסתכלים מה קורה בקרבת הדיפולים, בואו נסתכל, לא אם, נסתכל מה קורה בקרבת הדיפולים. עושה גיר צהוב בין. אין, נעבור לכתום. הנה דיפול חשמלי, פלוס, מינוס. הנה דיפול מגנטי, טבעת, אבל עכשיו התקרבתי אליהם מאוד. אז הטבעת הזאת היא מורכבת כאן מתיל
ותאי, כאשר פה הזרם זורם במסעות הם קצת יותר גדולים. תאי ותאי, פה הזרם זורם פנימה ופה הזרם זורם החוצה. זה איי, אוקיי? הנה קווי השדה. את זה כבר ציירנו הרבה פעמים. יש לו קו שדה שנראה ככה, קו שדה שנראה ככה, קו שדה שנראה ככה, ואז קווי השדה מתחילים לעלות ולהיסגר על עצמם. עכשיו פה יש קו שדה לשם, אותו דבר גם מצד שני. איך יראו קווי השדה בקרבת הטבעת? אנחנו יודעים לצייר אותם. למה? נתחיל מקו השדה במרכז. במרכז כל התרומות מסביב, למעשה אנחנו פתרנו את זה, נכון? אתם זוכרים? קו השדה הוא קו שדה אחד כזה ארוך, שכולו עולה כלפי מעלה. בקרבתן, ככל שמתקרבים לתיים, התיל מתחיל לראות אינסופי. לכן, כאן, התיל שנכנס, הוא פשוט יוצר קווי שדה שמסתובבים סביבו. כאן, יהיה לנו קו שדה כזה שמקיף, וכאן, אנחנו באים בכיוון ההפוך, נכון? אז אנחנו יהיה לנו קו שדה כזה, שמקיף בכיוון הזה. ככל שנתקרב, יהיה לנו איזשהו מעבר. המעבר הזה יראה ככה. אני אנסה לצייר אותו בצורה משוכנעת. וסימטרי לצד שני. ככה נראה קווי השדה. איזשהו מעבר בין הקו במרכז שפתרנו לבין טבעות של קווים שמקיפים את התיל סביבו. אותו דבר גם כאן אנחנו עושים את זה, משהו כזה. עכשיו, אתם יכולים לראות משהו מעניין, שבאמת, ככל שאנחנו מתרחקים, באמת קווי השדה נראים אותו דבר. יש לנו כאן קו כלפי מעלה, הנה קו חשוב שלא ציירתי פה, ואת הקו שמגיע ממינוס אינסוף, אני רוצה לצייר אותו גם. כשהולכים למינוס, לאינסוף, פה הקו מגיע מלמטה וממשיך למעלה, לאינסוף. קו ישר, אותו קו כמו כאן. כאן רחוק, הקווים נראים אותו דבר. אבל, באזור הזה, של הדיפול, תסתכלו, הדברים לגמרי הפוכים. לדוגמה, במרכז הדיפול כאן, יש לנו קו במקרה החשמלי שכיוונו מטה. וכאן, במרכז, הקו הוא עדיין כלפי מעלה. יש פה היפוך מושלם של ההתנהגות במרכז. זאת אומרת, זה הפש השני. אם היינו מסתכלים מקרוב, היינו רואים התנהגות שהיא אפילו הפוכה בכיוון. אבל ההתנהגות הזאת איכשהו מסתדרת, ומתרחקים מספיק, והכל מתהפך. נעשה, נראה אותו דבר לגמרי. יש לי שלוש דקות, אני יכול לעשות בהם משהו, אבל אני צריך 5 או 10, ואני אעשה בשיעור הבא. ואני אראה לכם עוד קו דמיון בין הדיפולים והמגנטים והחשמליים, וזה אני אעשה בשיעור הבא, לפחות קו דמיון אחד, אחרי שנעבור פה מחדש. יש שאלות על העניין הזה? הרווחת. יש פה איזה מישהו ממגמה ירוקה שרוצה להגיד איזה שתי מילים? מבחינתי אתם יכולים כולם לקום ולצאת. אנחנו עכשיו מתעסקים על נושא הנדרות.